הרבה שואלים מה שכרו של המאמין והבוטח בהשם. איתי, הרבה מאוד שואלים, הרב, אני אבטח בהשם, אני אאמין בו, מה זה ייתן לי? לאיפה זה יוביל אותי? אתה לא מבין את זה לבד? שכל הבלבול שיש לך בחיים, וכל הדכדוך, וכל העצבות, וכל הצער, וכל הכאב, וכל המוקשים והצרות, אתה יודע מה היסוד שלהם? הכל נובע מחוסר ביטחון ואמונה. אדם בא שואל אותי, הרב, מה ייתן לי מידת הביטחון והאמונה? אתה לא מבין לבד? אתה רוצה חיים מאושרים או לא? אי אפשר, אי אפשר, בלי הביטחון והאמונה. תראו מה כותב הרד"ק בספר יחזקאל, פרק מ"ג, פסוק י"א, משהו מדהים. הרד"ק. איתי מותק, תראה מה כותב הרד"ק. הרבה אנשים שואלים, הרב, אני אזכה לקום בתחיית המתים? מור, האם אני אזכה לראות את משיח צדקנו? שאלה שאין אדם שלא שואל אותה. אין אדם שלא שואל את השאלה הזו. נכון, נכון רותם? אני אזכה לראות את המשיח, הרב! אני אזכה לראות את אבא, את סבא, בתחיית המתים? מה התשובה? נזכה או לא נזכה? כותב הרד"ק בספר יחזקאל, בורא עולם משלם מידה כנגד מידה לבן אדם. מה הכוונה מידה כנגד מידה? תשמעו טוב, אומר הרד"ק, מי שמאמין בביאת הגואל, יזכה לגאולה. מי שלא מאמין, לא יזכה. אין פשרות. אומר הרד"ק, מי שמאמין בתחיית המתים, יזכה לתחיית המתים. מי שלא מאמין בתחיית המתים, לא יזכה בתחיית המתים. פשוט מאוד, לא? קצר ואין העניין. אין מה להרחיב. אתה רוצה לזכות לראות את המשיח? מי לא רוצה? מי לא רוצה, דניאל? אתה רוצה לזכות לראות את המשפחה בתחיית המתים? סבא, סבא רבא, סבא, סבא רבא, דודים, גיסים, הרמב״ם, האריזל, החידה, הבן איש חי. אתה רוצה לראות את תחיית המתים? תאמין בזה. אומר הרד"ק, עיקר העיקרים והיסוד הגדול ביותר לאדם, אם הוא רוצה לזכות בדברים טובים, ברגע שהוא מאמין בבורא עולם שהוא ייתן את זה, שהוא יקיים את זה, שהוא יעשה את זה, הוא גם יזכה לראות את זה. אדם לא יכול לזכות לראות דברים טובים ולא להאמין בהם. זה לא הולך ככה. חייב להיות שלא יהיה דו סטרי. תהיה נאמן, תקבל. מי שמאמין בתחיית המתים, יזכה לראות את המתים קמים מקברם. מי שמאמין בגואל, בביאת המשיח, שיגיע בעזרת השם בקרוב במהרה, יזכה לראות את המשיח. אבל אלה שאומרים, רב, תעזוב אותך, מה המקור שיהיה משיח? מי אמר? מי המציא את זה? מי החליט שיש משיח? טענות מטענות שונות. מי החליט שיהיה? מי אמר שיש כזה מושג משיח? המתים יחיו בתחיית המתים? איי, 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 המתים יחיו בתחיית המתים? מי אמר? מה זה הדברים האלה? אין בעיה, אתה לא מאמין? הרי זה אחד מהעיקרים של תורתנו הקדושה. עיקר העיקרים, אתה לא מאמין? אתה מפסיד. מי שלא מאמין, לא יכול לזכות, לראות את זה. המאמין יזכה. לא מאמין, לא יזכה לזה. אין, זה אחד ועוד אחד, זה מתמטיקה פשוטה מאוד. אי אפשר לזכות אם אתה לא מאמין. זה היסוד והעיקר בהכל. לכן, אם יבוא אדם וישאל אתכם, אני אזכה או לא אזכה? מה תגידו לו? תאמין, תזכה. אומר הרד"ק יסוד, אתה רוצה לקבל פרנסה? אתה רוצה לקבל בריאות? אתה רוצה להצליח בחיים? אתה רוצה להגיע לתפקיד? אתה רוצה לשלום בית? תאמין בבורא עולם שהכל נמצא אצלו, ותאמין שהטוב נמצא אצלו, ותאמין שהוא מפרנס, הוא מרפא, הוא עושה שלום, תקבל ויהיה לך שלום. הרד"ק לימד אותנו יסוד גדול מאוד. איתי, הבסיס של ההצלחה בחיים תלוי במה? באמונה. תאמין שהוא מפרנס, תקבל פרנסה.
תאמין איתי שהוא מרפא, תקבל רפואה. תאמין שהוא נותן לאדם שכל להצליח בלימודים, תקבל הצלחה בלימודים. איפה ההשתדלות? אתה צודק. מה זה, צודק. מה זה ההשתדלות אלעד? תפילה לבורא עולם. לפתוח ספר ולעמוד. אבל אם לא תאמין שהלימוד יביא אותך למקום טוב, שבורא עולם נותן שכל, שכל לא יהיה לבן אדם. המאמין, הוא נותן בעצם כוח, אז הוא מקבל כוח בחזרה. כותב שיבולי הלקט, בסדר פסח עמוד רשות ח' משפט מדהים יעקב. מה שאומר, שכרו של האדם לעתיד לבוא, תראה מה זה, זה משהו מדהים, מדהים, מדהים. שכרו של האדם לעתיד לבוא, למעלה בעולם האמת, בעולם הבא. על תורתו ועל מצוותיו וכל עבודת השם בעולם הזה, שכרו, הכל תלוי באמונתו בהשגחה הפרטית. אומר שיבולי הלקט, מי שמאמין שכל מה שקורה לו, הכל מעט השם והכל לטובתו, הוא יזכה לשכר עצום בעולם שכולו טוב. מיכאל, אגב, זה גם שאלה שהרבה מאוד שואלים. הרב, אני אזכה לעולם הבא? הרב, ברור עולם יפרע לי את כל מה שאני עמלתי בעולם הזה, בתורה, במצוות, בחסדים, בדברים טובים. ברור עולם ייתן לי או לא ייתן לי? נכון, יעקב? שאלה שהרבה שואלים. אני אקבל או לא אקבל שכר? אומר שיבולי הלקט מפורש. שכרו של האדם לעתיד לבוא, על תורתו ועל מצוותיו. בכל עבודת השם הכל תלוי במה? באמונה. אם אתה מאמין שכל מה שקורה הכל לטובה, תקבל שכר. מה, זה מפחיד. מפחיד. מאורי, מפחיד אותי. למה? למה כתוב כאן? אדם יכול ללמוד. תשמעו טוב, אדם יכול ללמוד. לקיים תורה, לקיים מצוות. אורי, זה משהו מדהים. לעמול כל היום, שמגיע למעלה לעולם האמת בגיל 120, שום שכר לא מקבל על זה. אתה יודע מה זה? זה לא מפחיד. הרותם. אדם יכול לשבת כאן מבוקר ועד לילה, ללמוד, ללמוד ברצף. אין לו דקה שהוא לא עשה במעשה טוב. גם שהוא ישן בלילה, זה בשביל שבבוקר הוא יוכל לקום ולהתפלל וללמוד תורה. 24 שלו, וארבע שעות שלו, שבעה ימים בשבוע, הכל ברוחניות. ישן בשביל ללמוד, לומד בשביל לקיים, אוכל בשביל להתפלל, הכל, כל הפעולות שלו ביום, הכל בתורה ובמצוות. אומר הגאון שיבולי הלקט, איתי, יש אפשרות שיגיע למעלה לעולם האמת, לא מקבל שום שכר על התורה ועל המצוות שלו. מפחיד, לא? מה אורי, מפחיד או לא מפחיד? אה? מפחיד מאוד, לא? אלעד, מפחיד או לא מפחיד? מרעיד, מה, זה רועדים. אדם יכול להגיע למצב שהוא לא מקבל שום שכר מבורא עולם על התורה ועל המצוות ועל העמל שלו בעולם הזה, כי הוא לא מאמין. שיבולי הלקט מפורש. שכרו של האדם לעתיד לבוא בעולם האמת על תורתו, מצוותיו וכל עבודת השם, הכל תלוי אם הוא מאמין שכל מה שקורה לו, הכל מעט השם והכל לטובתו. וואו, אם הוא לא מאמין, הפסיד הכל. איפה זה כתוב? מכות, דף כ"ד. בא חבקוק והעמיד את כל התורה על רגל אחת. צדיק באמונתו, יחיה. הכל, הכל תלוי באמונה. וזה מפחיד, מפחיד מה שכתוב כאן. מפחיד. מפחיד. אדם יכול לקיים תורה ומצוות. אדם יכול לעבוד את בורא עולם במסירות נפש. אדם יכול לא לפספס רגע אחד בתורה ובמצוות. נושם תורה. אוכל תורה. דבק בבורא עולם. לא הייתה משפחה שהוא לא עזר לה. לא היה אדם שהוא לא חייך לו. הוא עשה הכל בכל מכל כל. הכל בקדושה ובטהרה. סליחה, שום שכר הוא לא יקבל בעולם האמת. אומר שיבולי הלקט מפורש. למה? כי הוא לא מאמין. כי היסוד של הכל זה אמונה.
אבל מה האמונה? מה האמונה העיקרית שעליה בעצם מושתת הכל? לדעת שהכל לטובה. מה שעושה בורא עולם, הכל מעולה, הכל מצוין, אין מושג של רע מלמעלה. אם אדם מאמין שהכל לטובה, רק אז הוא יקבל שכר על כל הדברים הטובים שהוא עושה. כן, זה תלוי זה בזה, בהחלט כן, כן. בורא עולם תולה את זה בזה, חד משמעית. כי זה בעצם היסוד של הכל. כמו החיי האדם, שהוא כותב שהעיקר של הדין של אדם למעלה בעולם האמת, העיקר יהיה תלוי באמונה. הייתה היא. הרבה אנשים מגיעים למעלה, אחר כך מגיעים בחלום, אחרי שנפטרו, ליקירים שלהם. הרב, מה תשאל, נכנסנו, אנחנו רואים ככה, מקבלים דינים והכל. ידידי, בסדר. תורה ומצוות, קיימת, אתה מושלם מבחינת זה. אבל אמונה הייתה חסרה לך. והאדם לא יכול לקבל תשלום, צ'ק, שברוע לה מפרע לו, אם העיקר חסר. מה זה העיקר? מה זה העיקר? אמונה, ביטחון. אם זה לא קיים, כלום לא יכול לקבל. אז היסוד של התורה, אמונה וביטחון. וגם הפריעה של הצ'ק, של התשלום למעלה בעולם האמת, מה זה? גם אמונה וביטחון. אתה כל היום מדבר אמונה, אמונה, ביטחון, ביטחון. אתה מגיע לצומת דרכים, למקומות קשים, מקומות בעייתים, תרדות והכל, פתאום אתה נופל למשבר, צער, כאב, חולי מחוב. תגיד לי, מה? סליחה, איפה האמונה פתאום? הכל לא קיים פתאום? מה קרה? מה קרה פתאום, תגיד לי? מה קרה פתאום? הרותם? קל לדבר ביטחון, קל לדבר באמונה. כשמגיעים לשלב המעשה, פתאום הכל נעלם. זה תפקידנו, להחדיר את זה ללב. אז אם אדם ישאל מה שכרי באמונה וביטחון, מה זה מה שכר? חיים מאושרים! וגם עולם הבא מובטח לך. כי אפילו אם תעמול ותשקיע ברוחניות, אבל אמונה חסרה לך, בצערנו זה קיים גם בהרבה מאוד גדולים בתורה, לא תזכה. זה מה שכולנו רוצים, לא תזכה בזה. לא תזכה. זכה אותנו ברור העולם שנזכה, בעזרת השם, לעולם הבא מושלם ביתו ובזמנו. לשכר ללא פקפוק. שנזכה בעזרת השם יתברך. לראות בביאת גואל צדק. לראות תחיית המתים. לקבל למשיח צדקנו. והכל תלוי במה? אתה מאמין, אתה תראה. כמו שהביא שיבולי הלקט. תאמין, תקבל. שנזכה לזה בקרוב במהרה. וכן יהי רצון ונאמר. אמן.